עוד. עכשיו אנחנו עוברים לנושא הבא, לקנאביס הרפואי. בשנים האחרונות חל גידול משמעותי בשימוש בקנאביס הרפואי, שמצליח להקל על חולים שסובלים מכאבים קשים. במשרד הבריאות מתנגדים להרחיב את השימוש בו, וגם מסרבים להסביר מדוע. בואו נראה איך עובד הקנאביס על חולה פרקינסון. אני אובחנתי כחולה פרקינסון לפני כ-8 שנים. וחולה פרקינסון, המשמעות שלו זה רעידות שמלוות בכאבים. בוא תחתום, בוא נראה את החתימה שלך. ערב טוב לנירית פשקס. פשקס. את סובלת ממחלה נדירה שגורמת לך כאבים קשים. כן. את יכולה לשתף אותנו בסבל הזה שלך? כן, אני בעצם כבר קרוב ל7 שנים סובלת מהקאות כמעט באופן יומיומי. עד לפני שנה, לפני שעשיתי ניתוח, בעצם היו התקפים נוראים ש... 20 ומעלה שעות ביום, אשפוזים בממוצע כל חודש. איזו מחלה זו, אפשר לשאול? זה נקרא תסמונת עורק מזנטרי עליון, SMA סינדרום, שזה בעצם עורק שהזווית שלו חדה והוא מוחץ את הטריסריון ואת החלק העליון של המעיים, מה שבעצם מונע את המעבר של מזון. עכשיו, הקנאביס הזה אמור לעזור לך? כלומר, איך הוא יעזור לה? הוא ידוע שהוא מקל על תופעות של בחילות והקאות, על הוויתות בבטן, על החוסר תיאבון. בעצם אני אף פעם לא רוצה לאכול, כי כשאתה סובל מהקאות כל הזמן ובחילות, אז התיאבון מאוד לא בסי. אז בעצם נורא קשה לי, אין לי משהו שמעודד לי את התיאבון, אני אוכלת בכוח כל הזמן. וניסית לקבל את הקנאביס הזה? פנית למישהו? כן, אני הגשתי הרבה בקשות, יש לי 4 המלצות. בעצם מעולם לא סירבו לי, אבל מעולם לא אישרו לי. בירוקרטיה ארוכה, ממשיכים לדרוש עוד מסמכים, מבקשים מסמכים שכבר נשלחו, התכתבויות ארוכות עם הרופאים המטפלים, ובסוף מקבלים את אותה תשובה פחות או יותר, שאין התוויה. או עוד בקשה של מסמך בנוסף למשפט. אנחנו במהלך השידור כאן נשדך ויהיה לה קנאביס רפואי. כל מי שנוכח כאן, כל אחד יתרום כדי שזה יהיה לה. גם אתה. עכשיו אני רוצה לתת דוגמה לאבא שנלחם עבור בנו בן השבע, שחלה בסרטן המוח כדי להשיג את הקנאביס המיוחל. גברתי שרת הבריאות, למה הילד שלי, שהוא בן 7.5, הגיע לתת משקל כשאף רופא לא טרח לציין בפניי שהאופציה הזו עומדת גם בפני הילד? למה צריך להגיע לקו האחרון אצל ילדים חולי סרטן? זה לא הגיוני. הילד שלי היה הולך עוד רגע. אור על עצם, זה מה שהילד שלי היה. פתאום ההורים אומרים לי, תקשיב, הילד שלי בן 4 מקבל קנאביס וזה הציל אותו. הילד שלי, וככה אני שומע מעוד הורה ועוד הורה ועוד הורה. דוקטור ברקת שיף, את, ברקת שיף, את זו שנלחמת למען הילד הזה שראינו כדי שהוא יקבל את הקנאביס. אחרי שהוא קיבל את זה, איך זה משפיע עליו? זה השפיע עליו לטובה. העובדה שהוא הצליח לאכול והוא הצליח, המצב שלו השתפר באופן שהיום הוא אוכל ומתפקד, ואני לא יודעת לגבי המחלה הבסיסית שלו, אבל אני מניחה שהמצב שלו הרבה יותר טוב, כי כפונקציה של שיפור המצב המטבולי שלו, שהוא, אז בטח המצב הרפואי שלו גם כן הלך... השתפר. כן. אני דיברתי עם האבא והוא מאושר. כן. האבא מאושר. הילד במקום אחר לחלוטין. שלום לך, חבר הכנסת משה פייגלין. אם כבר נכנסת לשידור, אז אתה, אשתך סובלת מפרקינסון, והיא משתמשת. נכון. בקנאביס הזה, ומה הוא עושה? איך זה משפיע? עוזר מאוד. עוזר מאוד. זה לא במקרה של הפרקינסון זה לא מרפא, אלא רק עוזר לסימפטומים, אבל זה בוודאי שעוזר. הבעיה היא שפרקינסון זאת מילה כל כך מפחידה,
שדי קל לקבל את הקנאביס הרפואי, באמת אם יש לך את זה, אבל שלל, ספקטרום רחב מאוד של מחלות אבל, אחרות. אבל היא לא יכולה לקבל את זה. בדיוק. אתה שומע את הסיפור הזה לסיפור מזעזע. נכון. אז איפה, מה זה, אטימות? תראה, אני הגשתי הצעת חוק כל כך פשוטה, שגם זכתה לשיפור ולתמיכה של שרת המשפטים. שאומר דבר מאוד פשוט, רופא שעובר הכשרה לשימוש בקנאביס, ואומר, ביקש והיה מעוניין לעסוק בכך, ועובר את ההכשרה הזו, ורושם לחולה קנאביס רפואי, החולה פשוט מקבל את זה, מה יותר פשוט. אז למה היא לא מצליחה לקבל את זה? משום שמשרד הבריאות נעמד על הרגליים האחוריות, מביא במקום הצעת החוק שלי, הצעת מחליטים, שמוסיפה עוד בירוקרטיה ועוד צרבול של המערכת, ובפועל אני יכול לומר שגם אחרי שהצעת המחליטים הזו כבר עברה, המצב לא השתפר, טוב, ויש לי עוד בוא, ועוד דוגמאות. אוקיי, פרופסור שלמה וינקר, אתה כמו משרד הבריאות? ממש לא. אני לא. יושב ראש איגוד רופאי המשפחה, רופאי משפחה. כן, אבל אתה מתנגד להרחבת השימוש בקנאביס. זו באמת שאלה למה משרד הבריאות רגע, לא נמצא רגע. כאן. רגע, רגע, משרד הבריאות אגב סירב לבוא לכאן, אבל אני רוצה, למה אתה מתנגד? ראית פה... לא, אני... רגע, שנייה. אתה מכניס מילים לתוך הפה שלי שלא אמרתי, אז בואו נשמע מה אני אומר. כן. למה אני מתנגד. אנחנו ראינו פה כל מיני מקרים, כל מיני דוגמאות שאני קורא להם מקרה קיצון. יש התוויות, כמו לכל תרופה. מחר בבוקר יגלה מישהו שמצב מסוים, תרופה מסוימת שרשומה למשהו אחר, עוזרת לו. אנחנו לא יכולים לרשום לו את זה. יש התוויות, יש סדר במדינת ישראל. כמו שכל יש תרופ... גם היגיון. נכון. אנחנו ראינו פה יש דוגמאות. גם מקרה חריג. אתה היית פה נכון, ב-5-6 אני... דקות האחרונות, דוגמאות מעשיות. נכון. אותו ילד שחולה נכון. בסרטן המוח. נירית, אשתו של חבר הכנסת פייגלין. אז אם זה עובד, אז למה רגע, לא רגע, להמשיך? רגע, אף אחד לא אמר שלא. נו. יש התוויות שמקובלות, שגם עליהן אפשר להתווכח, כי הספרות לא כל כך חזקה ותומכת. אני קורא כן לעשות מחקרים בארץ, היות ואנחנו משתמשים הרבה בקנאביס רפואי בארץ, בהחלט כל המטופלים שלנו בארץ, בהחלט צריכים לבדוק מה קורה. אדוני הפרופסור, אתה מדבר על מחקרים, יושב לך פה בחורה שזקוקה. אני אענה לך, אני אענה לך. מה עכשיו אתה לוקח אותי למחקרים עוד 5 שנים, נראה את התוצאות. לא, חמש שנים, שנייה. נכון, מחלות יתומות או מחלות מאוד נדירות, יש לנו גם בתרופות מה שאנחנו קוראים 29 ג', זאת אומרת, שימוש חריג בתרופה. אני חושב, בניגוד לחבר הכנסת פייגלין, שמה ששרת הבריאות הציעה, יעשה סדר בעניינים וייתן פתרון גם לאותם מקרים שעד היום נפלו בין הכיסאות. זה מה שאני מאמין שיקרה. טוב, שנייה רגע. חבר הכנסת חיים כץ, אתה שומע את כל הקולות ואתה, אמרו לי, אתה המוקד של כל אלה שצריכים את הקנאביס. איך אפשר להשפיע על משרד הבריאות שיתיר את זה? תשמע, קודם כל צריך להשפיע על חברות התרופות, להסביר להם שיודיע למשרד הבריאות, לא בכדי הם אינם פה. למה השרה איננה? למה? לא יודע. אני לא יודע לענות לך. אנחנו הזמנו, והיא סירבה. ולמה? ולמה אתה שואל? למה השרה לא הגיעה? היא לא מדברת איתי, לא אמרה לי. למה יש הצעת חוק, גם של משה וגם שלי, קצת שונה? נו, אז תענה, למה? לא יודע. לאלוהים הפתרונים, יחד עם זה. אנחנו התחלנו בתהליך לפני 4 שנים, שהיו 400 מקבלים. טוב, 400 משתמשים ברופא אחד. אנחנו נמשיך את התהליך הזה מיד אחרי הפסקה קצרה של פרסומות. אנחנו חוזרים מיד. חזרנו. במהלך הפרסומות ניסיתי לנהל איזשהו פה דיון כדי להשיג לנירית את הקנאביס, כדי לשפר את מצבה. וחבר הכנסת חיים כץ, מותר לי להגיד, הבטיח... שהוא ינסה להשיג לה את הקנאביס כדי לשפר את המצב. נירית, חיים כץ הוא בדרך כלל אדם אמין, אם הוא אמר שם. אם לא ילך לה... תמיד אדם אמין. אם לא ילך לה... אתה אמין. אם לא ילך, אז משה פייגלין, גם הוא הבטיח לי, שהוא יעזור לך. שני הג'נטלמנים האלה חברי כנסת, הם אמינים, הם יעזרו לך. אם לא, את חוזרת לכאן. ואנחנו נמצא דרך לעזור. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, פה זה היה מכתב שעזרנו לה, אבל אני מניח שיש עוד הרבה חולים בארץ שמשוועים לזה. למה לא מצליחים למסד את זה? יש כ-40 אלף, מדברים על כ-40 אלף אנשים פוטנציאליים שהקנאביס יעזור להם. משום מה משרד הבריאות זה הולך לאט מדי, כשהפחד, יש גם פחד של המשטרה, שזה לא יזלוג לאלה שלא צריכים את זה. יחד עם זה, הגשנו הצעות חוק
ואני מקווה שנתקדם. הגענו מ-400 ל... יש כאלה אומרים 10,000, יש כאלה אומרים 15,000. חלקם של אלה שמקבלים אין לצערי, רוב בכנסת לזה? גם נפטרים. אין רוב בכנסת? אין רוב, אי אפשר להשיג רוב? אפשר להשיג רוב, אבל בכנסת, שאנחנו מחוקקים ואנחנו בקואליציה, זה מגיע לוועדת שרים לענייני חקיקה, ושם חברתנו גרמן מטילה וטו, וזה לא מגיע לסף בשלות, והצעת החוק לא נבדקת בכנסת אם יש לה רוב או אין לה רוב. מה מונע משרת הבריאות, ששוב אני אומר, היא סירבה לבוא לכאן, מה מונע ממנה לקדם את העניין הזה? לדעתי זה הממסד הרפואי, שמאחוריו עומדים בעלי אינטרסים חזקים מאוד, כגון חברות התרופות, זה הצד הכלכלי של העניין. מה, חברות התרופות לוחצות על שרת הבריאות? לא אמרתי שרת הבריאות, אמרתי על הממסד הרפואי. יש כאן כסף ענק שיפסיק להיכנס לחברות התרופות כשהקנאביס ייכנס בצורה משמעותית לשוק, לדעתי, ולא רק לדעתי. ויש כאן גם עניין מהותי, ואנחנו ראינו כאן הדגמה של אדם שעושה רושם מאוד מאוד נחמד וישר. פרופסור כן, מינקר. כן, אבל אתה רואה שלמערכת, וכאן יש פה עניין מאוד עמוק ומהותי, יש חוסר יכולת להכיל משהו שהיא לא מבינה עד הסוף. לא, אז רגע, אז אני אשאל אותך, תגיד לי, עד כמה באמת הקנאביס הוא יעיל? עד כמה הוא באמת עוזר? כמו שראית, יש מקרים אנקדוטליים פה ושם, שיש רע אחד, רע אחד אחר. אתה אומר את זה בזלזול. אני לא אומר בזלזול. מה זה רע אחד, לא רע? אני לא אומר את זה בזלזול. אני אומר את זה כי ככה, כי אם אני מתייחס לקנאביס רפואי כמשהו שרופא צריך לתת אותו, אני מסתכל עליו בעיניים רפואיות. נו, ובעיניים רפואיות. הייתה ועדת הסל לפני חודש. עזוב אותי מוועדת הסל, אני שואל אותך. בעיניים רפואיות. בעיניך, אתה פרופסור, בעיניך. אז בעיניים רפואיות שלי, אני גם... כמה פרופסורים באו לוועדה ואומרים צריך לתת פרופסורים לרפואה. ברמה גבוהה. אני לא אמרתי עוד פעם, מכניסים לי מילים לפה שאמרתי שלא צריך או כן צריך. אז תגיד אתה. אנחנו אומרים ככה. יש ספרות מדעית, יש התוויות בארץ, אנחנו מדברים על שני דברים נפרדים. יש כאלה שעונים על הקריטריונים בארץ, הם מקבלים קנאביס רפואי? לא תמיד. למה לא? יש בירוקרטיה. יש בירוקרטיה. אז הצעת החוק פותרת את הבירוקרטיה. לא, לא, אתה לא ענית לי, אני שואל מבחינה רפואית. עכשיו, יש מקרים, תמיד יהיו מקרים, תמיד. אל תיקח אותי למקרים, אני שואל אותך, אתה הפרופסור. אז אני אומר. תענה לי, אתה ביושר. זה עוזר או לא עוזר? אז אני אומר עוד פעם. כדי להגיד שאני, בשביל שאני אגיד אם זה עוזר, אני צריך לקרוא את הספרות המדעית. לא קראת עד עכשיו? קראתי, לא, קראתי. אז בנושאים מסוימים, כמו למשל טיפול בכאב, יש לא מעט עבודות, האיכות שלהם היא לא משהו, אבל בהחלט נותן לנו את הדרך ואת הכיוון, שבמקרים מסוימים של כאב אפשר לתת טיפול. פרקינסון, יש עוד פעם עבודות פחות טובות, אפשר לתת. עכשיו, יש מקרים תמיד שיהיו נדירים. דוקטור שיף, מה את אומרת על זה? אני רוצה להגיד משהו. כאב זה תסמונת סובייקטיבית. אתה תמצא, אם אתה תחפש הגדרה של כאב, זה הגדרה, זאת הכאב הוא חוויה סובייקטיבית. ולכן האפשרות למדוד אותה היא רק לפי מה שהחולה אומר לך. לפי מה שהחולה אומר לא, עצמו. מועיל או לא? מועיל. עכשיו, כשבן אדם בא ואומר לך זה מועיל, אז אתה תגיד, רגע, רגע, הוא אמר לי שזה מועיל. לא, לא, לא מרפא. הרבה תרופות לא מרפאות. בנושא הלב אמר מרפא. לא, לא מרפא. נו, מה, אצלי בוועדה אני שומע אותם. בוא, רגע, שנייה. כאב זה עניין של איכות חיים. זה לא דבר ש... אני אגיד לך שזה מרפא את המחלות. אני אגיד לך שזה רק מאפשר לבן אדם לחיות. עכשיו, אנחנו לא יודעים לרפא מחלות. רוב המחלות שאנחנו מטפלים בהן, אנחנו לא מרפאים אותן. אנחנו רק מאפשרים לאנשים לחיות איתן. אני אלך עם הקו שלך. וכאב זה דבר שאי אפשר לחיות איתו. אני אלך עם הקו שלך. כאב הוא דבר סובייקטיבי. לא ניתן לכימות. מאוד בעייתי. מי יתקע לידינו שמחר בבוקר לא יבואו 100, 200, 300 אלף איש ויגידו כואב לי. כן, חבר הכנסת בגין, כן. למה אבל זה לא מפחיד אותך לגבי תרופות אחרות? ניסים, הגיעו ללשכה כל כך הרבה מקרים. משפט. אנשים שנרפאו מסרטן, שרת הבריאות הזמנת איתה לראות את זה, מסרטן קשה, ששום טיפול אחר, אתה יודע, זה פשוט כן, מגוחך. כן, שנרפאו, כן. פשוט מגוחך לבוא ולומר, עד שאני לא רואה שיושב פה אדם בשם ניסי משאל, ואין לי הוכחה מדעית לכך שאתה, ניסי משאל, יושב פה באולפן עכשיו, ועכשיו ערב, אני לא מאמין לזה. תפקח את עיניך. מה יותר פשוט מזה? זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה, זה פתאום שתזבור, כי זה לא עובד ככה. לא, טוב, נירית, נירית, משפט אחרון, את רוצה להגיד משהו? אני קודם כל מודה לכם שנתתם במה לדבר, כי אלה שנופלים בין הכיסאות, מאוד קשה. נקווה שזה ייפטר. תודה. תודה לכם. עכשיו...